אתם מאזינים לסבבה והכל. עניינים שבינו לבינה ממבט קצת אחר. שידורי קול אחר. בהגשת שני רומנו ונתנאל ינובר. ערב טוב, מאזינות ומאזינים. אתם איתנו בתוכנית סבבה והכל, שידורי קול אחר, לצידי השדרנית שאף תוכנית לא שלמה בלעדיה. ערב טוב, שני רומנו. ערב טוב לנתי, הבחור שרגע קרא לי שמנה בלי שאף אחד שם לב, מה שלומך? איתנו היום בצוות, העורכת שלנו, טרון דיאנסקי, המפיק שלנו, רן רודקין, וטכנאית השידור שלנו, דניאל מזרחי יצחק, שניסה לאחרונה לפיצי. המון. מזל טוב, דני. לא יודעת איך עסקת שקראתי לך שמנה, לא... נתי, לפעמים את המקרה, אבל לא קוראים לבחורה מלאה, לא משנה מה הסיבה. שיהיה. נתי, בוא אני אציג לך את הנושא של התוכנית שלנו היום. דברי אליי. זוגיות. לא באמת. מה כבר אפשר לדבר עוד על זוגיות? וואי, מלא. אתה יודע כמה דברים אפשר להגיד על זוגיות. מה רע בזוגיות? מה רע? בוא נתחיל בזה שאתם כגברים, כעם, מעצבנים בזוגיות. בואי לא נכליל, בשביל זה הבאנו פאנל של מומחים שהם יכלילו. הם יסבירו לנו עוד מעט דברים גם שאולי לא באמת כל מה שחשבנו הוא נכון. אז אתה אומר שיש למה לצפות היום? יש הרבה למה לצפות. אז תישארו איתנו. אני חושבת שלפני הכל כדאי שנתחיל ככה באיזה שיר, שיעלה לנו את האווירה, את ההתלהבות, ככה לפני שזה מתחיל להסלים. שימו לנו איזה שיר. Good Night של ג'ון לג'נד. הללויה. I had no intention I would get fucked up tonight. I looked in your eyes and they went through me like a knife. איזה שיר. נתי, אתה יודע מה אני חושבת? אין לי שמץ של מושג. אני חושבת שאי אפשר לדבר תוכנית שלמה על זוגיות. בלי להביא סיפורים מהחיים, אתה יודע, הדברים שתכלס קורה בסיטואציות יומיומיות די בלי זוג. את לא יכולה להיות יותר צודקת מזה. ובשביל זה שלחנו את הכתב שלנו, יריב ציר, שיצא ואסף נתונים ומידע שאולי יישמע לנו חדש, אולי קצת מצחיק, אולי קצת מוזר. ערב טוב, יריב ציר, מה שלומך היום? מה הבאת לנו? דבר. וואלה, ברוך השם. אני יצאתי החוצה, מצאתי זוגות מכל הסוגים והגוונים, ואספתי לכם כמה טייטלים מאוד מעניינים, שבגדול כיוונו לסליחה לביטוי, הצפת חרה. אין מה להתנצל. בדיוק בשביל זה אנחנו כאן. בואו נציף את החרה, חבר'ה. בואו נדבר על מה שאף אחד לא מדבר עליו. תן לנו את זה. צודקת, צודקת. הלכתי, שאלתי שאלות על הבעיות ועל הטאקלים ועד כמה קל לפתור את זה, והאם זה מציף משקעים. ניסיתי להוציא קצת ג'וס מהמרואיינים, הרוב טענו שהריבים לא באמת קיימים והם חיים בהרמוניה. נשמע לי... לא אמין בעליל. כן. סרט טוב למדי. לא קניתי את זה. אז חפרתי עוד קצת, ושמתי לב לכמה סיבות עיקריות לריבים. הסיבה הראשונה היא הטכנולוגיה שהולכת ומתפתחת. כמו שאחד המרואיינים אמר לי, זהו דור של מסכים. מערכת יחסים מבוססת בראש ובראשונה על תקשורת ואמון בין בני הזוג. בעקבות כניסת הסמארטפונים לחיינו, המערכת יחסים היא הפכה לתקשורת ואמון בין בני הזוג. בעקבות... החל ממשלוח טקסטים ועד חיבור מתמיד לרשתות החברתיות, מאפשר לנו להיות בקשר עם הרבה יותר אנשים מבעבר. כתוצאה מזה, מפלס החשדנות שלנו עולה, ויחד איתו החששות, כי בן הזוג מנהל אומן מאחורי גבם. זאת אומרת, הפרטיות, החוסר אמון, איך מפריחים באמת את החוסר אמון הזה? סוגיה סוגייתית, כששאלתי אותם על הגישות של הסמארטפון והרשאות לנייד, התשובות היו חצויות, אבל תתפלאו, ולשמוע את הדעות הרווחות של נשים שהן חטטניות, לא בדיוק אותו דבר. במערכת יחסים של סטרייטים, גם הגברים נמצאו קנאים. אבל לא, שנייה. בואו נפתח משהו אחד. אני לא מצליחה להבין למה שיהיה לבן זוג שלי סיסמה לטלפון ושאני לא יודע אותה. תראי, הטלפון הוא לא רק הטלפון במערכת יחסים. בן אדם מנהל חיים. אבל למה יש לך סיסמה? עצם זה שיש לך סיסמה, זה מראה שאתה רוצה להסתיר משהו. לא, זה לא בהכרח. זאת אומרת, כן, אולי הבת זוג צריכה לדעת את הסיסמה, אבל החטטנות הזאת גם מראה על חוסר אמון. אז אתה אומר שאתה תקנה את הסיסמה לטלפון שלך? חד משמעית, לא, אפשר להתקדם. אז אצל הומוסקסואלים דווקא התשובות היו די שונות. רוב הזוגות הודו כי יש פתיחות גדולה יותר בכל מה שנוגע למין ויחסים פתוחים. וואלה. העניינים של בינו לבינו ובינה לבינה בהחלט מסקרנים אותי. שאלה היא, אתה יודע, איך זה בא לידי הפתיחות אצלם? כאילו, תראה.
אני מאוד פתוחה עם הבני זוג שלי, כן? אני לוקחת להם בגדים והכל. אני חושבת, אין ספק שאם הייתה לי בת זוג, היה לי הרבה יותר אופציות באירועים ללבוש. כן, זה לא מה... יש בזה משהו חסרוני, אני קודם לא צריך 500 שקל כל פעם לשמלה, ומה עם הנעליים, והאיפור, והשיער. כן, אני לא ממש מבין בזה. לצאת עם קוסמטיקאית נראה לי זה אחלה של שילוב למערכות יחסים חד מיניים. נשמע מעניין. אז באמת חיסכון, מה אמרו לך באמת הזוגות? כאילו, יש לך מידע ג'וסי, יש לך טרש? אפרופו חסכונים, שיחה עם זוגות ותיקים ושונים, צוין כי הריבים העיקריים שפגעו להם בזוגיות, הם דווקא נושא הכסף. בגלל שזה נושא רגיש, ובגלל שכסף הוא משאב מוגבל לרובנו, הזוגות אמרו שהדרך הטובה ביותר להתמודד עם הריבים, לגבי מי ישלם הפעם, כמה הקלישאתי שזה יישמע, היא התקשורת. אחרת, את אוכל סרטים עם עצמך, שהבן זוג שלך קמצן, ובעצם הוא חושב עליך את אותו הדבר. זוג אחד לדוגמה, אמר לי שהפתרון שלהם הוא חלוקה לתורות. כל פעם משלם מישהו אחר בתורו, וככה נחסכים להם המון עצבים ומריבות. רעיון מעניין, אני באופן אישי אימצתי. יריב, תודה רבה לך. תודה רבה יריב. נתי, אתה יודע, אם כבר מדברים על כסף וקמצנות ובני זוג, הדבר הכי טראומטי, אני חושבת, שקרה לי, זה שביום אהבה קיבלתי ונטה לאוטו עם אריזה של אי-ביי. זה היה נראה לו לגיטימי לתת לי ונטה לאוטו ליום אהבה. אני מכיר אנשים. לא פרח, לא שום דבר. ונטה לאוטו. אני מכיר אנשים שהיו הורגים. אני חושבת שזה תימנים. אני לא הייתי מכליל, אני מכיר אנשים שיהרגו על ונטה לאוטו, אבל בואו נשמע זמר שנתן קצת יותר מוונטה. יש לי רק חלום לקנות לך יהלום אייל גולן עם השיר לקנות לך להיום. יאללה, אני חושבת שבהחלט אפשר לקרוא איזה נוסטלגיה איכותית. אפשר, אפשר בהחלט. והגענו לפינה האהובה עליי בחדרי חדרים. ונתי, בדיוק בשביל זה, בדיוק בשביל הפינה המיוחדת שלך, נמצאת איתנו הכתבת שלנו. תירוף. מזל סולומון, מה שלומך מזל? בסדר, מה איתכם? אנחנו בסדר. תקשיבו, אני יודעת שאנחנו קצת קצרים בזמן. מעט. אז... יש לי פה כמה עובדות שסופר בא לי לשתף איתכם, אז נתחיל עם, עם הראשונה. בזוגיות ארוכת טווח, נשים נוטות לאבד את העניין בקיום יחסי מין יותר מגברים. אני לא יודעת למה, אבל זה נשמע לי הגיוני. דבר ראשון זה נשמע לי הגיוני, זה בעד נשים, זה נשמע לי הגיוני. זה לפי מחקר מקיף שנערך בקרב מלמעלה 10,000 אנגלים. נמצא שלאחר שנת זוגיות, 34% מהנשים החלו לאבד עניין, לעומת 15% מהגברים מלבד. טוב, קודם כל, אנגלים זוגות קרים. גם אתה קר ומנוכר, זה לא קשור. קר ומחושב. אתה קר ומנוכר, אבל אתה לא אנגלי. אנחנו נתעלם מזה, ומה הסיבות לזה באמת? יש... טוב, יש לזה מלא סיבות. היעדר תקשורת בין בני הזוג, קשר גרוע, עייפות, לחץ או דיכאון, פרטנר לא מספיק מתחשב במיטה, הזנחה גופנית, חוסר עניין... קבוע בסקס, חיבור לקוי למיניות עצמית וכולי, יש מלא מלא סיבות. נשמע נורא, אגב זה באמת מזכיר לי שני ומזל ושאר המאזינים ומאזינות לחובבי הקריאה בעצם ספרים בנושא זוגיות. יש ספר מאוד מאוד מעניין שנקרא הדברים שגברים יודעים על נשים, זה ספר שיצא במהדורה מלאה בת 280 עמודים. מה שמעניין מאוד בספר הזה זה שכל העמודים שלו ריקים מתוכן. כן, אני בכל אופן מחכה להגרסה בעברית. נתי, לפעמים יש לי תחושה שאתה חי בדיוק בשביל הרגעים האלו, שאתה יכול לבוא ולהביא את הדברים שאף אחד לא שמע עליהם. כן, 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 זה בחיי אותי. 280 עמודים ריקים. מתוך. וזה בעצם הדברים שגברים יודעים על נשים. כן, שזה הרבה מידע, ולקרוא לאט לאט ובאמת להבין את הדברים האלה, זה חשוב מאוד. כן, תקשיב, אז יש דווקא זוגיות שכן מחזיקה הרבה זמן. מכירים את החיה דורבן? חמוד! הקוצני הזה, המעצבן? חמוד. כן, הדורבנים הם מונוגמים, וחיים בזוגיות למשך כל ימי חייהם. הם מקיימים יחסי מין במשך כל השנה, בקצב של 6-8 פעמים ביממה. אני חושבת שמצאתי את הפרטנר שלי המושלם לזוגיות, אני חצאתי דורבן. חכי, שאני יש יותר רזוי מזה. אם הזכר לא משביע את רצון הנקבה, ולא ממלא את תפקידו כראוי, אז היא מצליפה בו עם הזנב.
על הפנים. אני מכיר מועדון בתל אביב. תשמע, זה נשמע לי לגיטימי בסך הכל. אתה לא מספק אותי, בוא אני אצליף בך, זה נשמע לי הגיוני לחלוטין. אני לא מקבל את זה. לגמרי. היחסים ביניהם, הם לא מסתכמים רק ביחסי מין, הם מרבים ללקק אחד את השנייה ומתקרבלים במחילה המשותפת. אני חושבת שהדורמנים יכולים ללמד אותנו דבר או שניים על זוגיות. תודה רבה לכם, מזל. תודה רבה לכם. למה אני לא דורבן? מאותה סיבה שנראה לי אני לא נולדתי ביונסה. אם כבר דיברנו על ביונסה, בואו נשמע איזה שיר שלה. אני בחיים לא אתנגד לקווין בי, בואו נשמע את ביונסה עם ג'י-זי, Crazy in Love. הלב. כן, בהחלט שיר מעניין. טוב, אז הגיע הזמן לאיזה מבזקון קטן בנושא זוגיות. ערב טוב למבזקן שלנו, יואב קיצוני. ערב טוב. מה הבאת לנו הפעם? הבאת לנו משהו קיצוני? פחות או יותר, אתם יודעים, לטוב ולרע. קודם כל יש לנו את נושא ברד פיט ואנג'לינה ג'ולי, שאני מאמין שכולם מכירים אותם. אבל פה יש לי מסר גם לכל המאזינות שלנו, בנות, אם היא הצליחה להתגבר על גבר כמו ברד פיט, אין סיבה בעולם שאתם לא תתגברו על איזה אפס לא יוצלח שזרק אתכן אחרי חודשיים. נכון, בנות, בואו נזכור את זה תמיד. כן, עכשיו תראי, לא נשקר, הפרידה באמת הייתה קשה, היא עברה את כל מה שנקרא שבע העמדות של הפרידה וכל הדברים האלה, אבל תראו אותה היום, היא מבקרת במחנות פליטים בפירו, מטפלת בנפגעי תנועה, מטפלת בנפגעי אסונות טבע, וגם מנהלת תדמית ציבורית מאוד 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 חזקה. אז אתן רוצות להגיד לי שאיזה שימי הוא גיב זפק מה השם משפחה שלו היה, הוא היה האחד, נכון, הוא והשלושה הקודמים. אז אתה אומר שאחרי פרידה אני צריכה ללכת להתנדב. כן, לצאת. צריך לזכור שגם היא לא ממש אנג'לינה ג'ולי. כן, רק הערה קלה. מה זאת אומרת? לפני שסוקלים אותי פה, כן, לא, זאת הייתה הערה שולית. בואו. כל אחת מאיתנו דוגמנית ואושיה בפני עצמה. זה אתה אמרת, אני נמנע מסקילת יפה. נעתי מסתבר כאן כל התוכנית. אתי ישן היום בסלון, חברים, אין לכם מה לדאוג. אין ספק. אפרופו אבל נשים שלא דופקות חשבון, ללוסי האריש וצחי הלוי מגיע מזל טוב. כן, אני אמרתי מזל טוב, הם התחתנו, זה קרה, ככל שנקבל את זה ונמשיך הלאה, יהיה לכולם הרבה יותר טוב. אני חושבת שבהחלט מגיע להם מזל טוב. נכון. וכל הכבוד הזה ששמרו על הזוגיות הזאת בשקט, באיזשהו מקום, אף אחד לא ידע עליה. נכון. אני לא יודעת, הייתי בטוחה שהוא רווק עד לא מזמן, מאוד התבאסתי באיזשהו מקום, אני חייבת לציין. אבל כשאני רציתי לשמור על הזוגיות שלי בשקט, האקסיט שלי עשתה לי בלגן מזה. אפשר להבין למה, אם אחד כמוך גם אני רוצה להתפאר. אני גם אמרתי את זה כמה פעמים, איך זה שללוסי הראשון עדיין מישהו, קטונטו. אבל תראו, זה שהיא יהודיה, זה שהיא ערבייה והוא יהודי, בסדר, ניחה, הם התחתנו. זה רק מראה של אהבה, אין צבע ואין דת. ולכל הספקנים ולכל המתירנים שאומרים, לא, זה לא צריך לקרות ואלוהים יודע מה, בוא נדבר עוד 20 שנה ונראה איפה יותר כיף בחדר המיטות. נכון, מעניין, אני רק... חשיבה מעניין, אתה פה ארגון לאהבה בעניין הזה. אני רק קטנה גם באמת בנוגע לזה, כאילו, נסרין קדרה הייתה צריכה להתגייר בשביל להפוך לברכה, ולוסי פשוט התחתנה וניתה לוסי הלוי. זה רק מראה שלוסי וצחי לא דופקים חשבון לאף אחד ולא מחפשים אישור מהציבור. אני חושבת שהגיור של נסרין בא להראות גם פן אחר. נכון, נכון לגמרי. יש אנשים אולי שזה יותר משנה להם. הם לא מחפשים אישור לנהל את החיים הפרטיים שלהם. גם את זה צריך לכבד. יש בזה משהו. תודה יואב על המבזקון הנהדר שלך. תודה רבה לכם. כן, עכשיו בואו נעשה... בסדר גמור. הפוגה קלה עם The Time is High של בלונדי. תהנו. איש, תדעי לך, אגב, רציתי להגיד שגם אני עשיתי איזה שיעורי בית לתוכנית. אתה עשית שיעורי בית, נתי. שיעורים אתה לא מגיע, אבל כאילו, שיעורי בית לתוכנית אתה עושה, זה יפה, אתה משקיע. אני מלא הפתעות. אתה מראה רצון להשקיע בזוגיות הזאת. אוקיי, את רוצה לשמוע את ה... יש לי כאן כמה כללים לזוגיות טובה ומוצלחת? אני אשמח להקשיב אפילו. באמת, כי זה מעניין מאוד, כי הכלל הראשון הוא הקשבה עמוקה ואמיתית בין בני זוג. זה מפתיע, זה מפתיע. כן, זה יהיה הכלל הראשון, הקשבה עמוקה, חשוב מאוד. הכלל השני, התמקדות בטוב. צריך להסתכל בנקודות הטובות ולא להתמקד ברע.
נטי, זה נשמע לך כלל פרקטי. באמת, זה מאוד קשה להתרכז בטוב כשאתם מעצבנים, כשאתם לא יכולים לזרוק את הזבל, כשאתם לא עונים להודעות, כשמתקשרים לכם, אתם אומרים, אני לא יכול לדבר, ואז אחר כך מגלים שאתם משחקים פיפה. את לגמרי מפספסת את הנקודה, אני אעבור לכלל הכלל הבא. הכלל הבא זה להסביר כמו שצריך בעצם. אנשים לפעמים יוצאים דברים יוצאים מהקשרם, ולא מסבירים את זה כמו שצריך, ואז הצד השני מבין זה לא נכון. ובלגן. נתי, אין מה להבין לא נכון. כשאני אומרת לך טוב, זה לא טוב. אם זה גם עם נקודה בסוף, תדע שהמצב ממש רע. אני מבין, אבל אני לא מקשיב. טוב, די. אני לא מבינה בכלל למה אני מקשיבה. לכל השטויות האלה שאתה מביא, אתה הרי חי מהפאנץ' לפאנץ' הזה. אני חושבת שאני צריכה איזה משהו ככה שיחזיר לי את המוטיבציה לזוגיות, כי כרגע אני לא מבינה למה לי לוותר על חיי הרווקות ההורים שלי. אני לגמרי מבין. אז באמת אנחנו חשבנו... יש לנו פה את אופיר, הכתבת שלנו, שיצא להביא זווית פסיכולוגית. מה שלומך? נכון, שלומי טוב, מה איתכם? אנחנו שורדים. מדברי עלינו, מה... אז אני שוחחתי עם דורית כהן, שהיא יועצת לזוגיות עם ותק של 14 שנים. וואו. כמה זוגות היא סיפרה לי על הנוסחה המנצחת לזוגיות. יש נוסחה כזאת. יש נוסחה כזאת. מדברי עלינו. אז ככה, היא מורכבת משלושה דברים שכל זוג צריך לדעת. אני רושם. הראשון זה לדעת להבדיל בין התאהבות לאהבה. מה ההבדל? ההתאהבות זה בעצם כל מה שאנחנו קוראים לו הפרפרים בבטן, כל ה... שברגע שאתה רואה את המושא אהבתך, אז אדם זורם למקומות מסוימים, אתם מבינים למה אני מתכוונת. כן, זה בעצם השלב של ההתאהבות, כל מה שקורה בפיזי, בגוף. אז מתי זה אהבה בעצם? אחרי כמה זמן? כן, מתי חל השינוי בין ההתאהבות לאהבה? השינוי חל בעצם בין שלושה, בין... סליחה, השינוי בעצם לוקח, השלב של ההתאהבות לוקח בעצם כמה חודשים, יש אנשים שגם לוקח להם בערך שנה, וצריך לזכור גם שברגע שזה נגמר, כל הקטע של הפרפרים, זה לא אומר שבני זוג עדיין כבר לא אוהבים אחד את השני, ופה בעצם מתחיל שלב האהבה. הדבר השני שצריך להדמיד לגביו, אני בטוחה שכבר דיברו על זה פה לפניי, שזה ה... תקשורת. נכון מאוד. אחד ההיבטים החשובים בזוגיות, תקשורת זה אומר גם לשתף את הבן זוג שלך בדברים, לא לשמור בבטן, כי בדרך כלל זה מתנקם בנו, כפי שאתם בטח מכירים, וגם לשמור על תקשורת חיובית, מרימה, להרים לבן זוג שלך, להחמיא לו, ולא להוריד אותו בשפה ביקורתית או פוגנית. תראי, זה בהחלט נשמע סבבה על הנייר, אבל בואי נדבר תכלס. הבאת לנו משהו פרקטי שאני אשכה אוכל לעשות בשביל להציל את חיי הזוגיות שלי? משהו שנעזר בו. כן, בדיוק, וזה הדבר האחרון שבא להגיד, המרכיב השלישי בנוסחה, זה בעצם הדברים הפשוטים והיומיומיים. כל זוג נוסע לחול ביחד, או לוקח צימר, או רוכב על סוסים ביחד, דברים רומנטיים כאלה, אבל בעצם הדברים הקטנים זה מה שחשוב באמת. כמו להגיד, לנקות ביחד את הבית, או לבשל ארוחה, בעצם אלה הדברים שמחזיקים את הלבנים של הבניין האהבה. גם לשחק פיפה ביחד, אגב. נכון, אני מסכימה. זה נחמד. כן, אני אוהבת את האופטימיות שלך, אופיר, שאפשר לגרור אותה מהחדר, כן. אני בהחלט אוהבת את האופטימיות שלך, תודה רבה, אופיר. תודה, אופיר. בבקשה. נתי, מה אתה אומר? נארגן איזה קומזיץ, איזה פויקה ככה בשטח? היומן שלי מלא עד 2020, אני לא רואה את זה קורה. כן, מאוד קל להוציא אתכם, אני רואה. כן, אנחנו מתקרבים לסיום התוכנית שלנו. שני, בואי תגידי לנו, מה למדת מהתוכנית? מה למדתי? אני חושבת שאחד הדברים הראשונים שלמדתי והחכמתי בתוכנית הזאת זה שאתה יכול להיות מאוד מעצבן. כמו שחשבתי, את לא באמת למדת כלום. דבר שני, אני חושבת שהבנו כולנו יחד שמאוד חשוב במערכות יחסים ובכללי בזוגיות, תקשורת. נכון. באמון. נכון. שתיתן לי את המספר, את הקוד שלך, לטלפון. בדיוק, נכנס פה למנהרה, אני לא שומע אותך שני, אוקיי. טוב, לא משנה כמה צינים נהיה באמת, אנחנו לא יכולים באמת לעבוד אחד בלי השנייה, תודי באמת. אתה לא רוצה שאני אגיב לאמרה הזאת. לא, אני לא באמת רוצה, בואו נמשיך לשיר הסגיר שלנו, מרגול. ואני חושבת שזה אחלה של זמן לתת גם תודה. בואו נשים את השיר ונתעלם באלגנטיות. שוב, תודה לכם, מאזינות מאזינים, תודה באמת שהייתם איתנו, היה שידור מוצלח במיוחד, ונכון שהדשא של השכן נראה לעתים ירוק יותר, אבל כדאי באמת שנסתכל לתוכנו, כי העבודה על הזוגיות
היא לכל החיים. שאני תודה לך. בוא, לא נשכח גם להודות לצוות שלנו, נתי. שכחת. בוא נודה לטכנאית השידור שלנו, דניאל מזרחי יצחק, למפיק שלנו, רן רודקין, ולעורכת שלנו, טל רודיאנסקי, ואיך אפשר לשכוח את הכתבים, יריב, מזל ואופיר. תודה לכם, מאזינים ומאזינות, אנחנו נתראה שבוע הבא. אנחנו היינו שני ונתי, אתם תהיו אתם, ומחר יהיה אותו דבר. יאללה ביי.